שלושה יישובים היום, במתנת טבעון, בזרזיר, בכפר מנדה. השר ישראל כץ החליט לנקוט בשוויוניות ולתקן את העיוותים שהיו שנים, שכל היישובים האלה לא קיבלו את התקציבים שהגיעו להם, בענייני התחבורה. הובטח לתקן כבישים שהיו צריכים, לסלול מעגלי תנועה למען הבטיחות, לעשות כל מיני חניות לאוטובוסים שלא יפגעו בילדים, מדרכות כשצריך. ובסך הכל, בכל שלושת היישובים האלה יצאו ראשי המועצות מאוד מאוד מרוצים. יושבים כאן, בין השאר, השלמת עבודות לניקוז בכיכר בכביש 784, בעלות של 700 אלף שקל. אנחנו ראינו שהמים שם זורמים שם בגשם כמו בריכה, ואי אפשר פשוט לנהוג, זה מסכן את כולם. ובמצגת שעשו לנו ראש מועצה, ביצוע כיכר חדשה בכפר לחציית תלמידים, והמשך ביצוע כביש טבעת בשווי של 1,700,000 שקל. כל זה, אני מקווה, ישפר גם את איכות החיים של התושבים ובעיקר את הבטיחות שלהם, שלא יהיו כאן תאונות ולא ייפגע אף אחד.